בבקשה, תפסיק. אבני הבדולח היקרות ביותר לא משתוות לניצוץ בעינייך הבוהקות, וגלי הים נראים כקווים ישרים בהשוואה לשערך הגולש, ובאשר בבקשה, תפסיק. עיניי לא ראו יופי מעולם, עד שנחתו על פנייך הנאות, וליבי לא חש כמיהה מעולם, לפני תפסיק! לר השתתק והסתכל על מיקה בחשש, בעוד זו שולפת את אחת מחרבותיה עד חצי הדרך. הוא מסתכלת עליו במבט מאיים שאומר, אתה לא רוצה לסיים את המשפט הזה. לר נאנח והרכין את ראשו. כן, גבירתי. ומספיק עם הגבירתי הזה גם כן, אמרה מיקה. זה מביך אותי. טביריה הסתכלה על שניהם, כשראשה נח על שתי ידיה וחייכה. היא כבר הבינה שלמרות שמיקה ולר נוטים להתווכח הרבה, למעשה הם הסתדרו לא רע. מיקה פשוט לא אהבה כשלר מחמיא ליופייה כל כך. הם ישבו סביב מדורה במחנה הלילי שלהם, אחרי שהם הלכו לכיוון מערב, במשך זמן רב, מאז שהם הפכו לצוות. מיקה אמרה שיש לה רעיון איך הם יוכלו למצוא את האבן, ובגלל שהיא הייתה מנהיגת הצוות שלהם, הם החליטו ללכת בעקבותיה. לא שטביריה ולר חשבו על להתווכח עם מיקה בכל מקרה. טביריה הייתה הצעירה ביותר, ולכן היא לא הראתה כל התנגדות, ולר תמך בכל החלטה של מיקה בכל מקרה. גם זה טיפה גרם לה לתחושה לא נעימה. מיקה, מנהיגת הצוות, הייתה, עד כמה שהיא לא הייתה מוכנה להודות בכך, יפה למדי. היה לה שיער ארוך ושחור, והיא נלחמה באמצעות זוג חרבות. הפריע לה מאוד היחס שאנשים נותנים ליופי חיצוני. זה לא שהיא חושבת שיש ערך בכיעור, היא כן מבינה את המשמעות של אסתטיקה, אלא שמפריע לה שאנשים נותנים ליופי החיצוני משקל כל כך גדול. אילו לר היה נותן לה מחמאות על האופן שבו היא נלחמת, לדוגמה, היא לא הייתה מבקשת ממנו להשתתק, אם כי היא כן הייתה מובכת. לר היה, בכל מובן המילה, אביר. השריון המוזהב שלו, המלווה במגן וחרב תואמים, יחד עם שערו הבלונדיני, בהחלט נתנו לו את החזות הזו. אולם גם האופן בו הוא התנהג, ואפילו דיבר, פשוט צעקו אביר. למרות שבתקופה שהם בילו יחד, טביריה ומיקה למדו שהוא יודע להתנהג בצורה נורמלית, הוא נטה לדבר במילים גבוהות, ולהראות חזות מכובדת ומכבדת, בייחוד כשהם עומדים בפני זרים. נראה שעם הזמן הוא נפתח עליהן, אבל כשהוא החליט להתחיל להחמיא ליפייה של מיקה, הוא חזר לדבר בשפה הגבוהה, ולהשתמש במטאפורות המוזרות האלה. לא היה זה סוד שהוא התאהב במיקה, ובעוד מיקה מעולם לא החזירה לו תשובה חיובית לאף אחד מניסיונות החיזור שלו, לא היה ברור אם היא מסרבת עליהן, או שהיא רק לא יודעת מה לענות. אבל היא כן התלוננה בפניו שוב ושוב שהפסיק רק לדבר על היופי שלה, דבר שלפחות בינתיים היא לא לגמרי הצליחה לעשות. טביריה הייתה בחורה צעירה וידידותית, בעלת שיער שחור וארוך מאוד. בשונה ממיקה ומילר, לא היה לה שום נשק. היא תמיד אמרה שהיא שונאת אלימות ולחימה, ובמקום זאת היא הסתובבה עם ערכת רפואה קטנה, בעזרתה היא טיפלה בפצעים ובמחלות. לר אמר שהוא מאוד התרשם מיכולותיה הרפואיות. בזמן שהם ישבו, לר הבריק את המגן שלו, וישב בשקט לזמן מה, ולבסוף בחר לשנות את הנושא. אנחנו מתקרבים? שאל. כן, אמרה מיקה, ובטון דיבורה לא היה זכר לכעס שהראתה ללר לפני כמה רגעים. אני מאמינה שנגיע לשם מחר. אני עדיין לא הבנתי, אמרה טביריה. למה את חושבת שהאלפים יהיו מוכנים לעזור לנו? טוב, אמרה מיקה וגירדה בראשה בתסכול. לא רציתי לספר לכם, כי התביישתי, אבל אני מניחה שאני די אהיה חייבת לעשות את זה מתישהו. אם לא הלילה, מתי? אמר לר בחיוך. בוודאות את תצטרכי לספר לנו לפני שאנחנו מגיעים אל מקום מגוריהם. מיקה הסתכלה על לר במבט חד, והוא השפיל את מבטו וחזר לנקות את המגן שלו. אני חברה מאוד טובה של מלכת האלפים. מה? קרא לר, והמגן שלו נפל על הקרקע בחבטה. את לא רצינית. מיקה הסמיקה. ידעתי שתגיבו ככה, אמרה. בגלל זה התביישתי. זה ממש מרשים, אמר לר. את מתאימה אותי בכל יום מחדש. מיקה הסתכלה על לר במבט מופתע, ואז מלמלה, תודה. וואו, את חברה של בת מלוכה, אמרה טביריה בחיוך רחב. אז את בעצמך כמעט בת מלוכה. זה לא עובד ככה, אמרה מיקה בחיוך מתנצל. כן, למעשה, אילו זה היה עובד ככה, גם אני הייתי בן מלוכה בעצמי, אמר לר בהתנשאות וניפח את חזהו. אחרי הכל, את כלי קיבלתי כתודה לאחר שהצלתי. כן, אנחנו יודעים, אמרה טביריה. אבל להציל את חייו של המלך זה לא אותו דבר כמו להיות חבר של אחד. ועוד של מלכת האלפים. כן, תחיכה מיקה והרימה את מבטה כשנזכרת בידידתה הטובה. היא הצילה את חיי אחרי שהלכתי לאיבוד ביער, ולימדה אותי הרבה ממה שאני יודעת. ואני לא יודעת עד כמה אני באמת יכולה לקחת על זה קרדיט,
אבל המלך אמר לי שהוא לא היה נפגש עם המלכה ומתחתן איתה, אילו אני לא הייתי שם. עיניה של טביריה נצצו. איזה רומנטי! לר הנהן בהסכמה. ובכן מיקה, את בהחלט מתגלה שוב ושוב כאשת אשכולות אמיתית, אמר. גם יפה וגם מוכשרת. למה הכנסת את העניין של היופי? סננה מיקה. רעש נשמע מבעד לשיחים, ומיד שלושתם הרצינו. לר ומיקה נעמדו. לר הרים את המגן שלו ושלב את חרבו, ומיקה שלפה את אחת מחרבותיה. טביריה נסוגה לאחור, כשהיא יודעת שבמהלך לחימה היא לא ממש יכולה לעזור. היא אמנם לא אהבה אלימות, אבל היא הבינה שיש צורך בהגנה עצמית. מבעד לשיחים יצא לפתע יצור משונה, כמותו הם מעולם לא ראו. הוא היה מעט יותר נמוך מטביריה, ומבנה הגוף שלו היה דומה לאנושי, אבל הדמיון עצר שם. אורו של היצור היה סגול כהה, כמעט שחור. ליצור לא היה כלל שיער, והוא לא לבש דבר. היו ליצור אוזניים ארוכות וחדות, וזוג עיניים שנראו כמו נקודות אור גדולות. לא נראה שליצור יש אף, ובמקום פה היה לו פתח שנראה כמו קרע בראשו העגול. אצבעותיו של היצור היו ארוכות וחדות, והוא הסתכל על השלושה. היה קשה להבין את הבעת פניו כשלא ממש הייתה לו כזו. מה זה? שאלה טביריה. אינני יודע, אמר לר, אבל אני חושב שהוא מתכנן להתקיף אותנו. מסכימה, אמרה מיקה. אתה מוכן? לר הנהן. ברגע הבא היצור רץ לעבר מיקה, קפץ באוויר והתקיף אותה. מיקה הייתה מוכנה להתקפה והניפה בחרבה ברגע שהיצור התקרב אליה. החרב הלכה את גופו של היצור שעמד לפגוע בה, והיצור הוסט ממסלולו ונפל על הקרקע. מיקה ולר עמדו להתקיף את היצור בעצמם, אבל נעצרו כשהם ראו דבר משונה. היצור נעמד והזדקף, ואז פנה לעברם עוד פעם, ונראה שהוא עומד להתקיף שוב. אלא שלא היה שום פצע מההתקפה של מיקה. מה לעזאזל? אמרה מיקה והסתכלה על חרבה. זה לא הרגיש כאילו פגעתי במשהו? זהירות, קרא לר, בעוד היצור זינק לעברה שוב. לר מיהר להיעמד בינה לבין היצור, והשתמש במגן שלו כדי לעצור את היצור. היצור התנגש במגן ואז קפץ לאחור ונסוג. את צודקת, אמר לר. לא הרגשתי תחושת משקל על המגן. כאילו, היצור הזה כאן וגם לא כאן. איזה מין יצור זה? שאלה טביריה בחשש. היצור הסתכל עליהם כשגופו מורכן לכיוון הקרקע ואוזניו שמוטות. לאחר כמה רגעים בהם הוא לא זז, מיקה צעדה לעברו בהחלטיות, נחושה להתקיף אותו. אחרי שעשתה צעד אחד, היצור הסתובב וברח משם. הם עמדו שם לכמה רגעים ולא אמרו דבר. נראה היה שהיצור לא תכנן לחזור. מה זה היה? שאלה טביריה. אין לי מושג, אמרה מיקה. ייתכן והאלפים יודעים משהו, הציע לר. אתה צודק, אמרה מיקה. האלפים יודעים המון דברים שבני האדם לא יודעים. וזו בעצם הסיבה שאנחנו הולכים עליהם. בדיוק, אמרה מיקה.